חבר הכנסת מיקי זוהר, בוקר טוב אדוני. שלום, בוקר טוב. ברכות, יושב ראש סיעת הליכוד החדש, נבחרת אתמול. היה קרב קשה? זה היה קרב מעניין בעיקר. אני באמת שמח על הבחירה, זה לא דבר שהוא מובן מאליו. זכות עבורי לשרת את התנועה כיושב ראש הסיעה שלה, ובעזרת השם עשה את הכל כדי להצדיק את הבחירה. כשאתה אומר קרב מעניין, תן לנו קצת הרחבות, מה הסיפור בינך לבין יואב קיש? בסופו של יום זה היה קרב בין 29 חברי כנסת שהגיעו להצביע, והייתי צריך לשכנע חברי כנסת ושרים להצביע, זה לא דבר של מה בכך. אני שמח שצלחתי להשיג 18 הצבעות לטובתי. ראש הממשלה היה איתך, אגב? תראו, זו הייתה הצבעה חשאית, אז צריך לשאול אותו. לא, אתה יודע, אם הוא הרים טלפון, אם הוא ככה נתן איזה פוש קטן. תראה, אני חושב שראש הממשלה, מהרגע שיואב קיש החליט שהוא רוצה להתמודד על התפקיד, לא בחר צעד, כי הוא לא רצה לעורר בתוך עשייה מצב שהוא בעצם בוחר אחד משני הבנים שלו, בוא נאמר כך. ולכן הוא החליט פחות להתערב בכל מה שקשור לבחירות הללו, הוא הגיע לממש את זכותו הדמוקרטית. אגב, אני חושב שצריך לפרגן גם לליכוד, כי אני חושב שרק בליכוד יש תהליכים הדמוקרטיים, יפים כל כך, שמגיעים אנשים, מצביעים, מתמודדים, זה דבר שאני חושב שצריך לברך עליו. כן, טוב, ויכול להיות שלא תזכה ליהנות חבר הכנסת זוהר מהטייטל הזה לאורך זמן, יכול להיות שעוד מעט הכנסת תתפזר וגם הסיעה, מה, פנינו לבחירות, או שאתה מאמין שאולי ליברמן בסוף יציל את המצב? תראה, אני חושב שעניין הקמת ממשלת אחדות מאוד מאוד קשה מהסיבה שכחול לבן לא מעוניינים באמת בממשלת אחדות. הם מעוניינים לנטרל את נתניהו מהמשוואה הפוליטית. אני חושב שאתמול הפרסום של עמית סגל בחדשות 2 בעצם הבהיר להם שאת האפיק המשפטי הם כבר לא יוכלו לממש. כי הרי אני חושב שהם תמיד צמחו על כך שמבחינה משפטית הם יצליחו לנטרל את נתניהו. למה? פורסם משהו שפספסנו? פורסם שראש הממשלה זכאי? אני הבוקר מודיע לכם ש... מה שפורסם אתמול, כיצד ניר חפץ גויס להיות עד מדינה, תיקי נתניהו קרסו, אתמול בערב הם קרסו, ואני אסביר גם למה, כי כל תיקי נתניהו, ללא יוצא מן הכלל, מבוססים על עדי מדינה, ולא על יסודות עובדתיים ומשפטיים, ובטח לא יסודות נפשיים, ועדי מדינה שגויסו באופן שגויס אתמול ניר חפץ, אלו עדים עוינים שאין להם שום אמינות שאפשר להישמח עליה, ולכן, כל תיקי נתניהו שהם מבוססים על ידי מדינה, אתמול בערב קרסו. אתה אומר קרסו, מה אתם הולכים לדרוש? אתם הולכים לדרוש תשובות מהיועץ המשפטי לממשלה? אנחנו הולכים לדרוש מעבר לזה. צריכים לדרוש מהיועץ המשפטי לממשלה, לאור גילוי הממצאים הזה, שראינו אותו אתמול בערב, לסגור את התיקים לאלתר. תיקי נתניהו כולם מבוססים ונשענים על ידי מדינה. אם זה האופן בו גויסו ידי המדינה לתיקים הללו, תוך כדי שהם מדברים איתם ואומרים להם מה לומר בחקירה. אבל זה קצת, אבל זה קצת מוגזם, חבר הכנסת זוהר. נכון שהיה שם תרגיל מאוד מאוד בעייתי בלשון המעטה, ולסגור את התיקים, זה לא מקעקע את כל העדויות. לא, אני מבקש, בוא נחדד את הדברים. זה לא תרגיל בעייתי ולא תרגיל שולי. זה להכתיב לעד את העדות שלו. אין יותר חמור מזה. זה דבר לא, לא, זה לא נאמר. שנייה רגע, לך יש מידע על זה שכתיבו לו את החומר? סליחה, החוקרים יצאו מהחדר, ואחר כך שבו אל החדר עם עדות מתוקנת, זה חוקרים שהכתיבו לעד את העדות שלו. אבל זה על משהו ספציפי מאוד, זה על אירוע מאוד מסוים, כן הייתה שם בעיה. אז אני אומר, אם זו דפוס, אלו, זו דרך הפעולה של החוקרים, וזה דפוס הפעולה של המשטרה, כל עדי המדינה שגויסו לתיק הזה, כולם, אנחנו יודעים היטב, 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 איך הם גויסו, כיצד הם גויסו, מה הלחץ שהופעל עליהם, למשל כמו עכשיו, איומים על ניר חפץ, על סיפורים, שמעתי מאוד מאוד מסוכנים, אני לא רוצה מבעד כבודו, אפילו שאת הכבוד שלו הוא די איבד ממה שהוא עשה, אבל עדיין אני לא רוצה להיכנס לחייו הפרטיים ואישים. ואני אומר לכם, הבוקר הזה, שתיקי נתניהו אתמול בערב פרסו, מהרגע שפורסמה הדרך בה גויס את המדינה הרחפת, זה ברור שכך זה נעשה גם עם שאר העדים. אתה יודע אגב שברמה המשפטית, אתה יודע שברמה המשפטית במדינת ישראל נהוג, כי גם אם הדרך שבה הושגה עדות, יש בה פגמים, היא עדיין לא פוסלת את העדות, אולי מורידה את המשקל שלה בשקלול, אבל... לא, אני רוצה לומר, בשיטה הנוהגת בבתי המשפט בישראל.
אחת משמעית, יש כמובן דרך להשיג עדות, אבל במקרה הזה בכלל אין כאן עדות קשרה, יש כאן עדות שהיא בעצם מוכתבת על ידי חוקרי משטרה. אז ברגע שיש עדות שכזאת, ברור שאין לה שום רלוונטיות, אבל מעבר לכך, כן, בוא נאמר דבר אחד נוסף, כל התיקים, ואמרתי את זה גם קודם, כל התיקים, ללא יוצא מן הכלל, נשענים אך ורק על ידי מדינה. אין הוכחה ליסוד נפשי, אין הוכחה להנחיה מפורשת של נתניהו לביצוע עבירות פליליות. הכל על יסוד... לא, לא, אבל זה לא נכון, זה ממש לא נכון. בתיק 1000 אין בכלל... נתניהו אמר. לא, זה נכון מאוד, עטילה, זה נכון מאוד, אתה יודע טוב מאוד, אתה יכול להגיד לי תיק אחד, שיש שם איזושהי עובדה או איזושהי הוכחה, שנתניהו נתן איזושהי הנחיה. מיקי זוהר, אני מת להיכנס איתך, אתה יודע שאני אוהב לדבר איתך הרבה וארוכות, אבל אין לנו זמן לדבר עכשיו על תיק הזה לאורך שעות. אוקיי. טוב, בוא נחזור אולי לפלוטר הפוליטי. אמרת שאין יותר עניין משפטי, זה כמובן מה שאתה אומר. איפה זה שם אתכם בכל מה שקשור לבחירות? אולי זה דווקא ישרת אתכם לקראת הבחירות הקרבות. תראה, אני רוצה לומר לך כך. בוא נדבר שנייה הבוקר על ליברמן. ליברמן עכשיו פועל, ובצדק, ואני מכבד אותו על כך, להקים ממשלת אחדות. אגב, זה גם מה שאנחנו רוצים. אבל ליברמן גם רוצה להקים ממשלת אחדות, והוא הבטיח לבוחרים שלו ממשלת אחדות, וישר כוח. אבל בוא נגיד את האמת, עכשיו אתה, מה שנקרא, אתה גם בכיר בתואר, מה שנקרא. אתם רוצים בחירות, אתה כיושב ראש סיעת הליכוד. לא, רגע, רגע. אתם רוצים עוד סיבוב? לא, אנחנו ממש ממש, תראה, עטילה, אני אומר לך בכנות רבה, אנחנו לא רוצים בחירות. ואני אומר לך עוד דבר הבוקר, אם וכאשר נצטרך להיגרר לבחירות, אנחנו נבקש ונדרוש שזה תהיה בחירה ישירה לראש ממשלה, בין נתניהו לבין בני גנץ, ואנחנו לא רוצים להחליף את הכנסת הזו. אתם לא רוצים להחליף? הרי אתה לא חושב שאם יהיו בחירות, אולי אפילו תצליחו להתחזק, לתקן את הנזק שנגרם הימים? התשובה היא שאנחנו לא רוצים. אנחנו רוצים שהכנסת הזאת תישאר, ואנחנו נבקש בחירה ישירה, ואנחנו נבקש גם לבטל את יום החופש. רגע, אתם תבקשו בחירה ישירה. כדי שהמשק הישראלי לא יחטוף מכה שלו. חכה רגע. אתם תדרשו, תעשו תיקון חקיקה, יהיו בחירות ישירות בפעם הבאה? אנחנו נבקש בחירה ישירה, ואנחנו נבקש, אני לא אומר את זה כמובן על דעתו עכשיו המוחלטת של נתניהו, אני באופן אישי אומר עכשיו מה אני חושב שצריך לקרות, ואני גם חושב שנתניהו בסופו של דבר יסכים את זה, ואני חושב שהדבר הנכון... כי הוא לא יסכים למה שאריה דרעי הציע. לבקש בחירה ישירה, אני אומר, בחירה ישירה זה אחד, וכמובן ביטול יום החופש, כדי לא לעלות למשק בעוד כמה מיליון השקלים. רגע, עצור שנייה, כי עכשיו נתת לנו פה כותרת. אתה אומר... בחירות ישירות אך ורק... כן, בסדר, אני כל פעם מתעכב על המקומית, באותו רגע. אז אתה אומר, בחירות לרשות הממשלה בלבד, לא לכנסת? ללא יום חופש. וללא יום חופש. זה כמה מיליארדי שקלים. אז למה ראש הממשלה אמר לא למר דרעי בעניין הזה? אני לא חושב שהוא אמר לא. אני לא חושב שהוא אמר לא. זה מה שהוא פורסם אתמול. הוא לא אמר לא והוא לא אמר כן. אני חד משמעית יודע... ראש הממשלה שוקל... בחירות ישירות בלבד ללא הכנסת, כדי להחליט מי יהיה ראש הממשלה הבא. בוא נאמר כך, אני חושב שהוא ישוקל את זה, ואני חושב שבסופו של דבר זה הדבר הנכון ביותר בשבילו ובשביל המדינה. אתם כבר מגייסים תמיכה גם אין קואליציה באופוזיציה, אבל... לפני שאנחנו מגיעים לשלב הבחירות, כן? אם וכאשר חלילה לא נצליח להרכיב ממשלה, ובסופו של יום באמת נצטרך או נידרש להגיע לבחירות מיותרות, אני לא חושב שצריך לעשות את הנזק הזה למדינה, והפתרון האידיאלי בעיניי, כמו שאמרתי קודם, זה בחירה ישירה ללא חופש, זה לא עולה למדינה כסף, ואנחנו גומרים את הפלונטר הפוליטי ביום אחד. אבל, מעבר לכך, אני חושב שגם... לא, זה עולה כסף, אבל המשק לא מושבת. ממש מעט. אבל איך אתה יודע שאנשים... יגיעו להצביע בסופו של דבר. אני אומר, אם מישהי זה מעניין אותו, יבוא ויצביע ויכריע מי הוא רוצה שיהיה ראש הממשלה שלו. ומי שיבוא, יבוא. אבל עדיין אנחנו חושבים שככה צריך לפתור את זה. אבל מעבר לזה, אני חושב שבסוף צריך גם לזכור, שאם בסוף נניח בכחול לבן, יפחדו מעניין הבחירה הישירה, ואני מבטיח לך שהם יפחדו, ואני מבטיח לך שהם ינסו לטרפד את זה. והם ירצו לגרור אותנו לבחירות, ואתה תראה שהם אלו שירצו לגרור אותנו לבחירות כלליות, כולל לחברי הכנסת. ליברמן יהיה בפני צומת מכרעת או מכריע מבחינתו, לבחור את אחת משלוש האפשרויות הגרועות עבורו. שלוש אופציות גרועות לליברמן, השאלה מה האופציה הפחות גרועה. אופציה אחת גרועה מאוד מבחינתו זה בחירות, אני חושב שהוא לא רוצה את זה, כי הוא עלול להפסיד בזה. אופציה שנייה גרועה לא פחות, זה ממשלת מיעוט בתמיכה רשימת המשותפת, משהו כבר פסל וכנראה ימשיך לפסול. ואופציה גרועה, אבל אולי הכי פחות גרועה,
זה להקים ממשלה צרה עם הימין, ואני חושב שבסוף, אם אתה שואל אותי, ליברמן הוא אדם פרגמטי, יש סיכוי טוב שהוא יבחור באופציה. כן, אבל אני מניח, אגב, שראית מה הוא כתב הבוקר, הוא יצא נגד כל ההדלפות. ראיתי, מה שהוא כתב הבוקר גם לא פסל ממשלת ימין. אוקיי. חבר הכנסת מיקי זוהר, יושב ראש סיעת הליכוד החדש, ברכות שוב, ומה שנקרא, סיפרת לנו את כל מה שצריך לספק, כותרות לבוקר. נעשה ונצליח. תודה.